שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו הערוץ שלכם, אנחנו הפה שלכם, אנחנו הקול שלכם, אנחנו הבשורות שלכם, אנחנו המסרים שלכם ואנחנו זקוקים לכם כדי להמשיך לעשות את כל הדברים שאנחנו עושים, להתפתח הלאה, להגיע לאוזניים נוספות ולהעביר את המסר שאנחנו מעבירים. כדי שנצליח לעשות את זה, לחצו על הקישור מתחת לנגן ותתמכו בערוץ טוב. שלום פרופסור אברהם דיסקין. שלום זיו. אנחנו מיד נצלול לשיחה פסימית על עתידה הצפוי לפי דעתך למדינת ישראל. אני משתוקק לשמוע את הדברים, אבל כמקובל אצלנו קודם כל כמה מילים לנותן החסות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. פרופסור דיסקין, תן לי לשאול אותך את השאלה הבאה. לפני שבועיים כולנו צפינו והתחלחלנו במשה רדמן מאיים עלינו שב-16 ביוני יפלו השמיים, השמאל יתחיל מחדש את מרידותיו, מרי אזרחי, שביתות, חסימות כבישים, נסיעות איטיות, כל הבלגן הזה. אנחנו מקליטים את המשדר הזה שלנו ב-17 ביוני. אני הייתי פה אתמול במדינת ישראל ולא ראיתי את השמיים נופלים. למה אתה כל כך פסימי? תראה, רדמן וחבריו הם לא האיום האמיתי על מדינת ישראל. יש איום פיזי, איום צבאי על מדינת ישראל. כבר דיברנו הרבה פעמים על העניין הזה. האיום בא מכיוון של אנשים שבאמת משוכנעים שיש צורך להשמיד מדינת ישראל. הם מחויבים לרעיון הזה, ואני מסופק אם יש בכוחנו לעמוד בעניין הזה, כפי שבעצם אנחנו נוכחים כמעט מדי יום. למי אתה מתכוון, פרופסור דיסקין? למי אתה מתכוון? אני מתכוון לגורמים שסובבים אותנו, לא ליהודים. אני מתכוון לגורמים שסובבים אותנו, לאיראן, לאחים המוסלמים, לשיעים, לסונים, לאנטישמים בכל העולם, אבל כמובן בראש ובראשונה, חבורת המדינות שמונהגת על ידי איראן, ואני רוצה להגיד שגם מדינות ערביות, אפילו כאלה שיש לנו הסכם שלום איתם, בוא נגיד, יש סימנים מאוד מאוד מדאיגים לגביהם. למשל מצרים, שהיא מדינה כל כך חזקה וכל כך מתחמשת, ואני מסתכל על הכוחות שנמצאים בסיני, אני רואה את סדר הכוחות שלנו, אני רואה את סדר הכוחות המצרי. אין למצרים איזה אויב אחר באזור הזה, שבגללו צריך לרכז כוח כזה בסיני. אני לא יודע אם לא יכולות להיות התפתחויות, אנחנו יודעים מה חושבים אנשים במצרים. לכן ישראל נמצאת באמת תחת איום קיומי, שאני מסופק אם היא יכולה לעמוד בו, ועכשיו אני אתייחס לשאלה שלך בעניין המחאה. תראה, תמיד אמרנו, חזרנו על זה הרבה לפני שהתחילה המלחמה, הרבה מאוד פעם דיברנו על זה לפני המלחמה, אמרנו תהיה מלחמה וזה יהיה האיום, הדברים היו גלויים לעין כל, לחלק מהאנשים, בכל אופן לשנינו דיברנו על זה כמה וכמה פעמים לפני המלחמה, ואמרנו אנחנו ניצבים לפני האיום הזה עם קרע פנימי מאוד מאוד גדול. עכשיו, אפשר כמובן להתבשם בזה שההפגנות הן לא בקנה מידה שהיו כמו פעם, ובוא נגיד, אנשים כמו נניח אחים לנשק, מנסים לטהר את עצמם, ועושים גם מעשים טובים באותה הזדמנות, כדי כאילו להתנתק
מהדברים שנאמרו לפני כן. אבל אני מאזין למהדורות החדשות בערוצים שונים, והאמת היא שלא יחלפו 20 מילים במהדורת חדשות בלי שימסר איזשהו מסר שמביע את המחאה בצורה מעוותת והקיצונית ביותר שיכולה להיות. זה כמעט ולא קורה. קשה להאזין לחדשות בכל הערוצים. לא בכל תגיד לי, הערוצים. זה לא קרה בימין. זה לא קרה בימין. אני מסתכל בערוצים של הימין, תראה את השאלה שאלת אותי. אמנם אתה מגיב, אני בצד שלך. אני חושב שמי שהוליד את המתח, מי שהוליד את הקרע, זה לא אתה ולא אני. שדעותינו הפוליטיות לא זהות. זה לא אנחנו. אבל התגובה שלנו היא מאוד רגשית, היא מאוד קיצונית, וקשה לא לשנוא את האנשים שהביאו אותנו עד הלום, וממשיכים תחת אש עם קורבנות. עכשיו, אתה מסתכל למשל על הוויכוח לגבי החטופים, דבר קורע הלב, אבל בוא נגיד, אם אמרתי לפני חודשים, במרץ אמרתי, אולי לפני מרץ, אם גורל המדינה עומד מול גורל החטופים, ובמידה רבה זה המצב שבו אנו נמצאים, יש לנו גם ניסיון מפרשיות קודמות. המדינה עומדת על כרי תרנגולת, המדינה עומדת להתמוטט. עכשיו, ההצעות שמציעים עכשיו להשיג איזה הסדר מדיני כזה או אחר, במידה רבה זה לא הצעות תמימות, זה הצעות שבאות מתוך ייאוש. אנשים חושבים שהם לא מסוגלים לנצח במלחמה, אתה רואה למרות הגבורה, למרות הנכונות של אנשים לחרף את נפשם, אתה רואה מה קורה מבחינת ההנהגה הצבאית, מבחינת יכולת ואמצעים, אז זהו, אז כאן נקודה, פרופסור דיסקין, בנקודה הזו שבה אתה מדבר על ההנהגה הצבאית, אני רוצה להציע לך זווית ראייה חלופית, שאולי תנסוך בך קצת אופטימיות. אני רואה את המציאות, את החברה הישראלית, קצת כמו סטיקלייט. אתה מכיר את הסטיקלייטים ששוברים אותם ואז הם מפיצים אור, גם אם יש חשיכה גדולה. הסטיקלייט הזה, כמו שהוא יוצא מהאריזה, יש בו שני נוזלים שביניהם חוצץ איזשהו פלסטיק ששוברים אותו, כשמעקמים מספיק הם מתערבבים ביניהם ומפיצים אור גדול. אז יש לנו את החברה שלנו שהיא בריאה ומכילה בתוכה את העוצמות להתגייס ולנצח את האויב בלי נקיפות מצפון. ויש לנו את הממשלה שגם היא לא רעה בכלל, אבל בין הממשלה לבין המוני החיילים שמחכים רק לפקודה לנצח את האויב, חוצץ מטכ"ל גרוע, כושל, חסר מוטיבציה ועם מצפן שבור מוסרית. ואנחנו נלחצים על האויב עוד ועוד ועוד ועוד, ובסופו של דבר החוליה החלשה ביותר גם תישבר וגם תסיר את החוצץ שבין הממשלה שאמורה לתת את הפקודה לבין המוני החיילים שאמורים לציית לה וללכת אל הניצחון. הייאוש שאופף את כל אותם אנשים שאומרים בואו נלך להסדר מדיני, להסדר כניעה, נשען על חוסר האמון של אותה שכבת דקה ובלתי רלוונטית ביכולות של המוני הלוחמים, ויותר מהיכולות שלהם בתפיסה המוסרית. מדובר בשכבה שסבורה שתכלית קיומנו המדיני הוא לתת מדינה לערבים במדינת ישראל, וכל פעולה צבאית שלא משרתת את התכלית הזאת היא בלתי מוסרית אפריורית. בנקודה מסוימת הלחץ משני החלקים של האוכלוסייה יגבר, השכבה הזאת תיעלם ובהרמוניה נצעד אל הניצחון. כך אני רואה את העתיד בטווח הבינוני. איך אתה מגיב לתחזית הזו? תראה, אתה מאוד לא תאהב את התשובה שלי, גם במישור האישי אני חושש, אז אני מתנצל מראש. הכל בסדר. אבל תראה, הנטייה הכי טבעית שלנו, גם של אלה שרוצים מדינה פלסטינית, ואני מאלה, אני סיפרתי פעם, התווכחתי עם אשכול עוד ב-68, שצריך להקים מדינה פלסטינית. אז אני מכיר את החלום, אנחנו יכולים לספר לעצמנו איזה סיפור שאנחנו רוצים, שהכל מסתדר בו ומישהו אחר אשם, ורק נתעשת ונעשה את הדבר הנכון, והכל יהיה טוב. אבל זה לא כך, זה לא כך. כי יש עוד כמה וכמה אלמנטים. דבר ראשון, יש את העניין של הכוח הפיזי שיש לנו, המטריות שיש לנו. יש את העניין של החימוש. תראה כמה אנחנו תלויים בארצות הברית בעניין החימוש. זה דבר שנלקח מזמן. כאשר נתניהו השיג את המענק חסר התקדים מאובמה, בעצם נזרע הזרע שאנחנו לא נייצר חימוש בארץ, כי אנחנו יכולים לנצל את המענק של 40 מיליארד רק לרכישה בארצות הברית.
כן. אז אנחנו תלויים תלות ענקית, אין לנו את היכולת הפיזית, יש לנו את הרוח, יש לנו את החיילים, יש אולי רוב בעם שבאמת מוכן לשלם כל מחיר, המחיר של חייו שלו, ואסור להגיד את זה, אבל את המחיר של החטופים. יש אנשים כאלה, אבל זה רק אלמנט אחד. אני אתן לך עוד דוגמאות לדברים שמגבילים אותנו. אז דבר ראשון האמריקאים. עכשיו, הזמן הוא לא פעל לטובתנו, הזמן פועל לרעתנו. לו היה לנו תוכנית מגירה, איך מנצחים את המלחמה, והיינו מוכנים להשתמש בכל האמצעים בשבוע הראשון, והעולם עמד לצידנו. אוקיי, גם אנשים שלא עומדים לצידנו עכשיו, עמדו לצידנו אז. אבל הזמן לא פעל לטובתנו, הזמן שחק את כוחנו. זה מול העולם. עכשיו, האמריקאים זה רק גורם אחד. תסתכל על דבר נוסף. יש את העניין של חוק, ויש את העניין של צדק, שהם לא עולים בקנה אחד. אני חושב שבית המשפט העליון, בשבתו כבג"ץ, רואה את הדבר הזה. דרך אגב, זה כתוב בחוק, זה כתוב בסעיף 15 של חוק יסוד השפיטה, זאת כל המהות של בג"ץ, אתה הרי משפטן. כן. אז אני אתן לך דוגמה עוד פעם שלא תאהב. תראה, צו 9. צו 9, אני מניח שאתה בנפשך לא מתנגד למעשים של אנשי צו 9, אבל הם עוברים על החוק. הם עוברים על החוק. אז במקרה הזה אנחנו נלך עם הצדק ולא נלך עם החוק, ובמקרה של מפגיני קפלן, אנחנו נלך גם עם החוק וגם עם הצדק כמו שאתה רואה אותו. אבל אם תלך עם החוק ועם הצדק כמו שאתה רואה אותו, אתה מעמיק את הקרע. אתה נמצא על סף שפיכות דמים. אני אומר לך שיש סיכוי רציני ביותר, שלמרות הדעיכה של המחאה, יישפך דם יהודי על ידי יהודים, מהצד האחד או מהצד השני, כי מטורפים יש בשני המחנות. וכל הדבר הזה נעשה כשאחרי מונחת על צווארנו. אני חושב שחבית אבק השריפה המסוימת הזו... לספר לעצמנו סיפור, תרשה לי רק לגמור את המשפט, לספר לעצמנו סיפור שאנחנו יכולים גם להיות מדינת חוק, גם מדינה דמוקרטית, גם לעשות את הצדק בינינו לבין עצמנו, גם לעשות את הצדק עם האויבים, גם עם הידידים בעולם וגם עם האויבים בעולם. והכל יהיה טוב, באמת צריך להיות אדם תמים ביותר כדי להאמין שהדבר הזה אפשרי. אז לא, אני לא משלה את עצמי. אני לא מספר לעצמי סיפורים. כן. אני רואה את המציאות, ואני אומר לך שאנחנו עומדים על בלימה. אנחנו עומדים על בלימה, ואני מסופק מאוד אם אנחנו נוכל לעמוד בזה בעתיד. כמובן שהקרע שנוצר על ידי צד אחד, אני לא מאשים את הצד השני, אני לא מאשים את הצד שלך, אבל הצד שלך תורם, כי בוא נגיד, אנחנו הרי שונאים איש את רעהו, גם הימין שונא, אני לא רוצה להגיד שמות, אבל את מנהיגי המחאה, יותר מאשר הוא שונא את סינואר. אם תחשוב לרגע בכנות. אני לא מקבל את זה, פרופסור דיסקין, אני יודע שקיצוניים, מי אני שונא יותר? את סינואר, בלי לחשוב פעמיים, מה השאלה בכלל? אז אתה שונא את סינואר יותר, אבל יש אנשים שזה לא קרה, בוודאי שיש, השאלה היא מה משקלה. אני רואה מה אנשים כותבים. אני גם רואה מה אנשים כותבים, ואני גם יודע, תשמע, יש משקל, בניגוד לקלישאה המפורסמת של אותה פילושמית מלבנון, שכחתי את שמה, שאומרת שהרוב השותק לא רלוונטי לדיון, בוודאי שהרוב ששונא את סינואר יותר מכפי שהוא שונא את שקמה, הוא רלוונטי מאוד לדיון, כי אם וכאשר תיירי יריית הפתיחה של מלחמת האזרחים, ויש התכנות לכך שהיא כבר נורתה, לפי פסיקתם של ההיסטוריונים העתידיים שישפטו את תקופתנו, אז מה רמת השנאה של הישראלי הימני הממוצע, כשהוא מעמיד את המשקלות הללו, היא שאלה בהחלט רלוונטית. אבל אני כן רוצה להציע תזה אופטימית אחת לסיום ולשמוע את תגובתך, שלפי חבית חומר הנפץ שאתה מתאר, שעלולה להיות מלחמת האזרחים שממשמשת מעבר לפינה, היא פחות גדולה או פחות נפיצה מכפי שאתה חושב. כאשר אנחנו מסתכלים על מלחמות אזרחים חשובות לאורך ההיסטוריה, כן, 1640 בבריטניה, אמצע המאה ה-19 בארצות הברית, אתה מדבר על שני כוחות שהיה להם תמיכה עממית, אמיתית רחבה שגובתה צבאית. את זה לשמאל בישראל
אין, עם כל השיח המיליטנטי שלו, כי המוני החיילים, המוני השוטרים, המוני האוחזים בנשק לא נמצאים איתם. ואם הם ירצו לעשות את מה שעשה השאה ב-1979 באיראן ולהשתמש נגדנו במסוקים, הם יגלו שאין אף אחד שמחמש ומתדלק ומתחזק את המסוקים שלהם. כשהם יכריזו מלחמה, הם יגלו שבמלחמה הזאת אין להם צבא, וההכרזה הזאת תהיה הסוף של המרד שלהם, והמדינה תיכנס להרמוניה. אז אולי יישפך דם, אבל בהיקפים הרבה יותר קטנים מכפי שהתרחישים הפסימיים והריאליים מאוד שאתה מתאר מאפשרים, משום שלצד המפסיד בהקשר הזה, שזה השמאל, אין לו צבא שילחם בשבילו בימין, בניגוד למלך צ'ארלס ובניגוד לצבא הדרום בארצות הברית. פשוט אין להם. לא, אני מקווה מאוד שזה לא יעמוד למבחן, אבל אם כבר הזכרת את המלך צ'ארלס, אני רוצה להזכיר לך שיורשו אחרי הרסטורציה, הוציא את אוליבר קרומוול מהקבר וקרט את ראשו, הוא מסכן מת ממחלה, ולא זו בלבד שבסוף ידם של הרעים הייתה לעליונה, אלא שהראש הזה ניצב על כלונסאה ליד כנסיית וסטמינסטר במשך יותר מ10 שנים, עד שהוציאו אותו משם, שמו שם פסל לכבודו של קרומוול. אבל בוא נעזוב את הדוגמאות האלה. תראה, זה לא נכון שאין צבא. תחשוב לרגע על המושג גיס חמישי, איפה הוא צמח? הוא צמח במלחמת האזרחים בספרד. והרפובליקנים אמרו, יש לנו 4 גייסות במדריד, אנחנו אמורים לנצח. יש גיס אחד, עמוד אחד, קולם אחד, ככה זה נקרא באנגלית, שהחמישי, ובגללו העסק יכול להתהפך. תחשוב לרגע שהגנרלים הם אנשים שזחלו מעבר לקו הסגול, זה אנשים שלחמו. תחשוב לרגע שאני רואה חברים שלי, אני רואה אנשים יותר צעירים, אני רואה את הנכדים שלי, אוקיי, שהם בגיל של מעבר לשירות צבאי, 3 מהם. אני רואה אותם ואת חבריהם, יש כאלה ויש אחרים. אני לא יודע כולם נמצאים במחנה אחד, אבל הסכנה העיקרית היא לא מלחמת האזרחים, הסכנה העיקרית היא באה מבחוץ, אוקיי? ומאחר שאנחנו, אני בתור אדם פרטי העליתי את זה כבר בשיחות בינינו, בדקה הראשונה של המלחמה, אמרתי אי אפשר לנצח את ישראל כי יש לנו את נשק יומדי, אוקיי? אי אפשר. אין לנו את נשק יומדי. don't, תנסו. לא, זה אפילו לא don't. אבל אני לא יודע שיש נכונות כזאת. גם בלי הדונט, העובדה היא שלהנהגה הנוכחית, גם הצבאית וגם האזרחית, אין את חוט השדרה הנדרש לא להשתמש אלא אפילו לאיים באופן ריאלי, ולבוא ולהגיד. אז לא, אני חושב שנשק יום הדין שלנו. יש מקום לחרדה לקיומנו, גם בגלל זה שאנחנו נשלח איש את ידו בגרון רעהו, לא כדי לתפוס אותו בגרון, אלא כדי לשחוט אותו, יש סכנה כזאת, ועוד יותר מזה, בגלל האויבים מבחוץ, ותזכור את 5 האלמנטים שהזכרתי, העולם, בראשו ארצות הברית והחימוש, אבל זה לא רק ארצות הברית, יש עוד גורמים בעולם, יש אנטישמיות, אוקיי? הצדק, המוסר והחוק. איזה בעיה שלא תרצה לפתור, יש סתירות בין הגורמים האלה. אז אנחנו יכולים לצייר לעצמנו סיפור שאנחנו מספקים את כל 5 הגורמים, הכל טוב ויפה. אני אוהב לספר לעצמי סיפורים כאלה, אבל משום מה בלילות אני תמיד מתעורר בביוטים, יש לי חלומות זוועה, כי הדברים לא מתיישבים, אין פתרון, ויש סכנה קיומית אמיתית, ובוא נגיד, הדרך לפתור אותה זה להיות מטורף כמוני ולהגיד את זה. כשאתה שם את זה על השולחן, אולי תמנע את זה. זאת התרומה שלי, אני מוכן להיות המשוגע התורן. גם בעניין החטופים, וגם בעניין המלחמה, וגם בעניין המתח, וגם בעניין כל הצדדים לא צודקים במלחמה הפנימית ובמלחמה החיצונית.
אז פרופסור דיסקין, אתה לא משוגע, והדברים שאתה אומר רחוקים מאוד מלהיות הבלים, והם דברים שראוי שאנחנו נשים לנגד עינינו כשאנחנו מגבשים את עמדותינו בסוגיות שעל הפרק. הפסימיות הזו היא לא סתם יש לה מקום, היא חשובה מאוד בשיח כנקודת ייחוס, ובסוף אני לא יודע לגביך, אנחנו גם אנשים מאמינים, אנחנו מאמינים בהשגחה שאם אנחנו נעשה את המיטב המוטל עלינו בתום לב ומתוך רצון להיטיב, אז בסוף יהיה... אני אגב אדם מאמין, אוקיי? אני לא מקיים מצוות, אבל אני אדם מאמין, אבל בוא נגיד, כאדם מאמין, אני לא יכול לפרש ולנחש מראש מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הרי הוא כבר עשה את שפטים, שחרון אפו עלה בו. ומה שמוטל עלינו... ואינך יודע מה כוונתו עכשיו, אתה לא יכול לדבר בשמו בין אם תקיים שבת או תחלל את השבת. כן, אז אני לא מדבר בשמו, הדבר היחיד שאני אומר, זה לא בשמו אלא בשם המסורת שלנו, זה כשאנחנו עושים את המיטב כפי הבנתנו, אז אנחנו יכולים לקוות שהמיטב הזה יהדהד בשמיים ויוביל לטוב גם מהכיוון הזה, חלילה לא להתנבא בשמו. מכל מקום, מהנימה האמונית הזאת, פרופסור אברהם דיסקין, אני אגיד לך תודה רבה על השיחה. תודה רבה לך, אמן שכל דבריך יתקיימו. אמן, אמן. תודה רבה גם לכם, צופות וצפים יקרים שהייתם איתנו. לפני סיום נזכיר לכם שאם השיחה הזו עניינה אתכם, אז קודם כל תודה שצפיתם, ולא לשכוח לשתף לכל מכר שלכם שעשוי למצוא בה איזושהי תועלת. אבל לא פחות מהמסר שאנחנו מעבירים, אנחנו צריכים גם להמשיך להתקיים. הדברים הללו לא קורים לבד. יש הרבה מאוד עזרה שאנחנו מקבלים מהרבה מאוד צופים, ואנחנו רוצים שתצטרפו אל הצופים שתומכים בנו, מאפשרים לנו להמשיך לעשות את השידורים הללו. מתחת לנגן יש קישור, מי שלוחץ עליו מגיע לעמוד התמיכה בערוץ טוב, אפשר לתרום חד פעמית, אפשר לתמוך באופן מצטבר אחת לחודש, ואפשר גם להצטרף ליחידה של ערוץ טוב, שחושפת אתכם לתכנים ייחודיים ולפעילויות ייחודיות, כל הפרטים בקישור שמתחת לנגן. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.